And after when they should have seen Panetti, they ought to say, me so can't say me no easy and to me they done. But she's out of October. So what I, again, she, תודה תורה לא יגייס חלקם לא שפו ציונים אמיתיים דתיים ימניים מתנחלים שמאלנים מתל אביב קיבוצניקים בני כל העדות דרוזים, בדואים כל עם ישראל הנפלא והם לא יהיו עוד פראיירים כל מיני הם לא יהיו עוד פראיירים מה שייך לו שלא לא מוכמה מה היא שייכת למוכמה אתה יודע עוד משהו כל מיני גם רבים מהציבור שלך כבר לא רוצים להישאר בצד הם באמת מוכנים להצטרף מתחת לאלונקה אבל אנשים כמוך גולדסטוף אנשים כמוך מונעים מהם את הזכות הגדולה להיות חלק מהתיקון את הזכות הגדולה להיות אחים ואחיות על מלא להצטרף אלינו להפוך להיות עם, עם אחד אני רב אתה לא טוב אולי מנהיג של פעם נהנתן חסר מושם אבל בקרוב מאוד נוח בקרוב מאוד מנהי יעבור מנהיגות חדשה והריצה תצמח גם בציבור החרדי אנחנו לא נעמוד ולא ננום ולא נשקוט ולא נשתן עד שאנחנו נעשה את התיקון הזה ביחד איתכם אחינו החרדים אנחנו אוהבים אתכם בואו יחד איתנו להפגין מול בג"ץ עכשיו למען צדק במדינת ישראל למען גיוס לכולם תודה רבה